לי הערה, אברהם, שאתה יכול לעבוד כקריין. אתה מצוין. קיבלתי כמה הצעות. כן, אוקיי. אוקיי, אז לענייננו. מכובדיי כולם, השנה לצערנו התחילה עם האירוע של השביעי לאוקטובר, וכל המאמצים והפעילויות של המועדונים הופנו למען הפעילות המלחמתית. כל מועדון בחר פעילות או פעילויות כדי לעזור לאנשים שנפגעו מהמלחמה. יש מועדונים שהם קלטו מפונים ועזרו להם לקלט בערים שלהם. יש מועדונים וחברי מועדונים שעזרו לחקלאים בכתיף ובאדמות של החקלאים. מועדונים שסיפקו ציוד ומזון לחיילים ולכוחות הביטחון, ועוד ועוד, וגם ארגנו התרמות דם, ועוד ועוד ועוד. ולמרות כל התכנונים ולמרות כל מה שתכננו המועדונים לעשות, לא חלק כן ביצע ממה שתוכנן באופן חלקי, פחות או יותר, אבל איך נגיד, המלחמה טרפה את הקלפים. מה עוד שאנחנו ברוטרי באופן ארצי, בוא נגיד ברמה הארצית, החלטנו להתעסק בעניין ה-mental health, בריאות הנפש, מכמה סיבות. אחד, באסמבלי שהיה בארצות הברית בחודש ינואר 23, אז הנשיא העולמי ביקש מאותנו והפנה אותנו שנטפל בבריאות הנפש, ובמיוחד באנשים הבודדים. אז נפתחה הדרך לכאן. אפילו לפני המלחמה כאן בארץ, ואתם יכולים לחפש בגוגל, לראות שהטיפולים הנפשיים וכל העניין הבריאות הנפש בארץ היא מאוד חלשה, למרות שאנחנו הסטארט-אפ ניישן והמחקרים ברפואה הפיזית היא מאוד מתקדמת, ואנחנו אחד במדינה המאוד מתקדמת בעניין הזה בעולם, אבל בעניין הבריאות הנפש אנחנו מאחור משום מה, ומשום מה אני לא יודע למה ממשלות ישראל ומשרד הבריאות הזניחו את הנושא הזה, ועל כן היה צורך להשלים את זה. ובמיוחד לאחר האירועים של השביעי באוקטובר, מאחר ואנשים, הרבה אנשים עברו טראומות וסובלים מחרדות ובעיות נפשיות. אז אנחנו החלטנו בנושא הזה להתקדם, ויש לנו שני מישורים. אחד שזה Global Grant לטיפולים נפשיים ועזרה לאחים ואחיות או לבני משפחה של נפגעי נפש, והמישור השני שקרן רוטרי בינלאומי, את הרוטרי פאונדיישן, העמיד לנו תקציב של $50,000, מענק של $50,000, שהחלק הראשון ממנו בסך $20,000, אנחנו הפנינו גם כן לארגונים ועמותות שמתעסקות ב טיפול הנפש, עוד $20,000, וגם כן תוספת של מתקציב האזור לחקלאים, ואנחנו נמשיך הלאה. זה בעניין הפעילויות. לפני כחודשיים אנחנו הלך מאיתנו
לצערי הרב, כבוד השופט ונגיד לשעבר סלים ג'ובראן זכרו לברכה. הוא עזב וקום מאוד גדול, השאיר לנו וקום מאוד גדול כאן בארץ בקהילה המשפטית וגם כן ברוטרי. ומכאן אני רוצה לאחל למשפחה שלו אריכות ימים, במיוחד לגברת נינה, לבנים אסעד ושרבל, ולבנות ולנכדים ונכדות, לכולם. בסוף אני רוצה לאחל לחתני הפרס, לפרופסור אורן גזל אייל, הצלחה לעתיד, עוד יותר הצלחה, ולדוקטור רחל רצ'ל פרידמן עוד גם כן הצלחה בעתיד, ונתראה אולי בעוד שנה רצ'ל, שאת תקבלי לא רק לצעירים אלא גם כן למבוגרים, זאת אומרת שהם כבר ותיקים בתחום המשפטים. תודה רבה.